סיבה לכל. כתבה ריקי זקן. עלה נושב ומסתובב, לכל עלה נושר יש סיבה. עגל טל צונח על פרח, יש סיבה לכל עגל טל שעם שחר מתייבש. יש סיבה לעצב, יש סיבה למסיבה. כל מקום בעולם אשר אליו תגיע, לא תגיע לשם סתם. לא סתם אתה פה ולא שם. סתם לא תיגע, סתם לא תטעם. יש סיבה לכל פתית שלג שאף ברוח, תהיה בטוח, יש סיבה לכל רוח. ואתה נולדת לעולם, לא סתם. נולדת אדם, לא סתם אדם. אתה אדם חשוב. לא סתם, כי איתך יותר שמח העולם. צומח מחדש. כתבה ריקי זקן. ככה כל עצב בסוף הוא נגמר. ככה כל עצב מתייבש וצומח מחדש ללא חשש. אל תשכח, אחרי שאתה עצוב, אחר כך אתה שמח, כי העצב לא נמשך לנצח. וטוב שכך, טוב כל כך, שהעצב שכח, והעצב צומח מחדש. אם תרצה, תצליח להפוך את העצב לדבר שיצמיח, את העשב יפריח. גיבור. כתבה ריקי זקן. אתמול נפלת, בקושי קמת, מצאת פצע מדמם. בכית בכאב, טיפלת בפצע מכל הלב. ישבת בביתך עם פצע פתוח, רק רצית להיות לבד ובטוח. שיעבור ולא יחזור, ותראה אותך, איזה גיבור. קמת בעצמך, הדלקת את האור. איבדת כיצד הפצע מגליד כל יום עוד קצת. ומה שנשארת זו רק צלקת קטנה מתבהרת. ואתה גאה בה,
סופו של חורף. כתבה ריקי זקן. העצב יורד ושוקע למטה, ממש כמו הסתיו. דמעה מתייבשת וחולפת. ימים סוערים, הם חולפים. ביום גשום, מחפש חלק מהפאזל שהלך לאיבוד בקיץ. ואולי באי הזה מפוזרים כל החלקים החסרים של כל הפאזלים. הדרך להגיע לאי הזה חלקה מדי, ואולי, רק אולי, צריך לחכות לקיץ שהכל מפשיר ולא קר, והחלק החסר צף על הנהר. בחורף מטפסים על קירות, רק בחורף אפשר באות צלליות בעלתה, לרקוד ריקוד נהדר, מציירות ציורים אחרים. בחורף הפרחים צוחקים כאשר אני שר שירים לשמש. הקור שוקע, מתחבא, השלג הופך למפל מים, מפשיר לאיתו, גזעים מפשירים יחד איתו. גולם נשבר, הופך לפרפר, ודוב יוצא לגלות את השמש. דמעה מתייבשת. ימים סוערים, הם חולפים. וקיץ בפתח עושה כל אחד שמח. ימי הקור, כתבה ריקי זקן. נמס השלג הצחור ויצאה ציפור, העת לצאת ולעדור, לנטוע עץ, כי תמו ימי הקור. שקדיה יצאה לרקוד בשמלה ורודה ולחיים ורודות. יצאה שקדיה לרקוד בשדות. והשדות שקטים, אל היער צועדים, הנוטעים. השדות שקטים עדיין, רק קרן שמש, באה אליו, האדמה, לחדור, לנשק לניצן, לעוררו, כי תמו. ימי הקור. עומד עץ אחד ביער אשר איננו אפשיר, עץ אחד מושלג עומד כפו ללא מילים. הוא מחכה לה באהבה, לשמש הטובה, לשמש החביבה. שיגע בו החום, שידלק בו האור, שיהיה סבלן וגיבור, כי תמו ימי הקור. שר הציפור לעץ ביער, לעץ אשר איננו אפשיר. אל תדאג חברי, גם לך יהיה פרי, אבוא לטעום ואתה תענה משירי.
עצים שאומרים. מה אומרים העצים? כתבה ריקי זקן. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, העצים כאן והם נשארים. איך לא שמעתם שהעצים מדברים? כל היום בין צמרות מתברברים, פסגות ברוח מתבדרים, העצים מבדרים. חשוב שתשמע כל מה שהם אומרים, רק צריך להיות קשובים. העצים מספרים דברים חשובים. על כל עונה הם אומרים אחרת, על כל עונה יש לעצים על מה לספר. ועץ עם עץ מדבר, איך עליו חורף כאילו מיער. ועץ אחד רצה שהחורף יישאר, כי יש עצים שאוהבים חורף. אבל תראה, העצים לא עוצרים, יש להם עוד הרבה מה לומר, והם אומרים. כל יום, כל רגע בו אתה מקשיב, כל רגע שאת המבט אל העץ אתה שולח, העץ אומר שהוא שמח. ונשב לו עץ בסתיו, ראה העץ אמר, יש רוח, מעט קר. ובקיץ עץ יבש, כך כובע מבקש, הנה בא השמש. איך לא ידעתם שהעצים מדברים? כל היום הם אומרים, מתברברים, מתבדרים.